פה. אבי רמר יום הולדת. אתה רואה? כבר יש שידור. אבי, שים את זה, בוא תתפוס את זה ביחד. רגע. יאללה. שתזכר לשנה הבאה. מחר בשעה 1 פה, המשחק מקוון ל-2:30. מחר. מחר גם היום. היום? היום, לא. הערב. היום. היום. לא, לא צריך למועד עוד היום. מחר בזמן השני. אתה מזל של אשתי, אשתי בשישי. הוא יודע אם הוא יוצא כלום. יש מישהו שצריך להגיד משהו שלא יכול או כשיר? זה הזמן על מנת שמחר ידעו מה לעלות. אתה עם הטיפולים שלך גמרת? עם הכדורים? לא רביעייה כפולה? לא, כפעם קודם. זהו, יופי. רפי? כן. טוב. אבי, קודם כל מזל טוב. לא רק בשמי, בשם כולם. המון בריאות, אושר. תשמיר. חבר'ה, נגמר מחר. תראו, לא יודע, זה... מה זה פעם? מה אמרת? תשמיר? תשמיר לחייב! מה אתה עכשיו? אביר העניין! תקשיבו, אני שומע פה אנשים מדברים, כמה אנשים מדברים, ויש כזה מין אווירה של כאילו באים ומשחק קל, וזה בדיוק אותו סיטואציה כמו עם דליה. באנו אחרי משחק חוץ, מנצחים, לקבוצה תחתית, קבוצה שניצחתם אותם בחוץ סיבוב ראשון, וזו הגשה כזאת, אני שומע גם בואו נעלה התערבויות, בואו נעלה דברים, אני קורא בפייסבוק, וזו אווירה לא טובה, וזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות לספורטאי, לא רק כדורגלן, בכלל, שבאים עם חוסר מוטיבציה או דברים כאלה, אתם לא יודעים איפה המכה יכולה לעשות. וזה המשחקים, זה לא חוכמה לבוא לדרבי, או נגד הרצליה, או כפר סבא עם שיא המוטיבציה, ומשחקים חזק. מחר כל אחד ואחד מכם חייב לבוא במלוא האנרגיות, כי אם לא אנחנו נהיה בבעיה. יש אווירה קצת, אני לא אומר שלא התאמנו טוב, אבל להביא מחר מעצמכם את האקסטרה הזה. כי חבר'ה, אחרי המשחק הזה נשאר עוד 4 משחקים. 4 משחקים שכן אפשר לכוון למעלה. לגבי קריית אתא, חבר'ה, זה לא המיקום שלהם קצת מבלבל, הם עשו 17 נקודות סיבוב שלי. 5 ניצחונות, וזה... מסתכלים בטבלה, חושבים שזה משחק, אני אומר לכם שזה קבוצה לליגה הזאת כרגע שווה לפחות 8 ראשונות, לפחות, ביכולת שלה היום.
הם בקושי מפסידים, הם רק מנצחים, 3-4, אז אני לא יודע כל ההתערבויות האלה וההתחששויות האלה, אני אומר לכם, זה המשחקים הכי קשים לקבוצת כדורגל. שאין מה לעשות, זה לא גמר גביע וזה לא איזה משחק צמרת, זה לא דרבי. תבואו מחר עם שיא האנרגיות מההתחלה, זה פה בבית. תשחקו כמו שאתם יודעים, כמו שבתקופה האחרונה בכלל, כי זה תלוי בנו. לא נביא את הדברים האלה למגרש, אנחנו נהיה בבעיה. ובבעיה קשה. כן, קבוצה טובה מאוד. לא טובה, טובה מאוד. אוקיי, קחו את זה לתשומת לבכם, שכל אחד יתכונן טוב טוב למשחק, שיחשוב עם עצמו בערב. ולא לקחת מול המשחק הזה כמובן מאליו. כבר קיבלנו פה סתירה אחת, חבל. כי עם השלוש נקודות האלה עם דליה, היום אנחנו בכלל מקום חמישי. חבר'ה, קחו את זה לידיים. 4 משחקים לסוף אחרי זה, כל משחק זה כמו גמר גביע. בסדר? לא שאננות ולא נעליים. ומחר לבוא בזמן, מי שצריך עוד טיפול לפני, בכוונה, אני מביא באחד עוד אחד ברבע. הוא יבוא, מחר, כן. לבוא בזמן ולהכין את עצמכם בצורה הכי טובה שיכולה להיות. באמת, אנחנו במשך החודש וחצי, החודשיים האחרונים, באמת, אנחנו... הלו, אני מדבר. בדיכאון. עזב אותה, הכל בסדר. יאללה. אומרת בדיכאון. אני אומר, בחודש וחצי, חודשיים אחרונה, אנחנו במומנטום טוב. הפסדנו, אבל גם כשהפסדנו, שיחקנו טוב, נראינו כמו קבוצה. אנחנו בדרך לפלייאוף העליון, כל עוד יש לנו על מה לשחק, אנחנו נשחק. לא ניתן לאף קבוצה, כמו שאמרתי, שבוע שעבר, וכל הכבוד על שבוע שעבר. ויש לנו כל שבוע משחק, יש לנו 5 משחקים. אם אנחנו ננצח 4 משחקים, אנחנו נהיה בפלייאוף. ננצח 3, אני גם חושב שנהיה בפלייאוף. אבל הקטע זה ממשחק למשחק. לא נותנים לאף אחד, לא נותנים מתנות. שמעתי קשקושים, זה דיבר יוחאי. נצח 3, אם תוך שזו זה כדורגל. נצח 3. אנחנו קבוצה טובה, ואחת הטובות בליגה, אם לא הכי טובה, אני חושב. הכי טובה בליגה, אני לא אומר סתם, באמת, אנחנו במומנטום, זו שחקנים טובים. העניין זה להביא את זה למגרש. כל קבוצה שאנחנו משחקים נגדה, גם אומרים, תשמעו, זה אחת הקבוצות הטובות ששחקנו. אז וואלה, יש גם, בוא נגיד, מרקם חברתי טוב. אני רואה בוואטסאפ, אני רואה כל הזמן את ההתנהלות. ממש אני נהנה להיות פה, באמת. אני אף פעם לא הייתי בהפועל חדרה ב3-4 שנים האחרונות, לא הייתי כמו שאני עכשיו פה. כי אני נהנה, אני רואה אתכם כיפים. אז העניין, בוא נמשיך את זה עוד שבוע. כמו שאנחנו צוחקים, מסתלבטים, התערבויות, זה אני מבטיח, זה. אני ממשיך אותו דבר, זה עוד משחק, אני רוצה לנצח אותו. אין דבר כזה להתרופפות. אנחנו רוצים לנצח כל משחק, ועד סוף העונה. יאללה, מחר יש מלא מאבק, בעזרת השם, מחר...